יש לי מישהו אחר. עוד מעט יתחילו לבוא כל הצעירים, כל הבלגן. תפי אותו לכוח החלטה. שמישהו יבוא לעזור. היי, היי, שום תמסה כפייה, שום תמסה כפייה, היי. היי, היי! יאללה, תגיד לה, תן לה הוראות. היי, אם תהיה טריקה, טריקה! יאללה, תעמדי, תעמדי, תעמדי. תעל, תעל. תגידי לה לעמוד. אל תתחפי, יאללה. אין בעיה, תרימי אותה. את מצליחה להרים אותה, תרימי אותה. נחבור משתרבות. לחבה, לחבה, אני בתבקום, בסה סעיד כי עמל חלק משערף אינו סלאפי אל הנהיה. תחשי ערבי, ותערב שום על הסלאפ. עזרי לנו, חבר'ה, את מצליחה להרים אותה או שאני אותה? יש משהו לא אם הוא עזב התחלת. בעדן, בעדן לחדה שווי, אם שאלו איזה דבר נחבי וקיבלה אני על הסלאפ. مين انت انا واقف بصلي هون شايفني مضايق على حدا انا مضايق على حدا انا بصلي خلاص ماني مش مضايقهم يلا كيك تفتح وسيعه موران تخزيك ابعد ابعد موران انا بمشي انا بمشي انا بمشي بعيد عني لو دفك الدوخ انا ايتها رضين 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 لا بديش اعمل شيء تطص عليها انا مخليك جام תחזיקי אותה, אין כולם כלום. תחזיקי, אסורת. לנן חני, לנן כסר, אל אקצה לנה. סיין הזימון, סייר חלונה וסנן תשאלה. יאללה, זיין ערוץ, זיפוני.